Alors, nous allons faire le Yerushalmi de Maseret Shoma. Donc, on est aujourd'hui arrivé au Daf Bet Amou Rishon, à la troisième ligne. Donc, on s'était arrêté hier, enfin, dernière fois en tout cas, là, au Daf, à la fin du Daf Aleph. Donc, on avait vu que Rabbi Yohanan avait appris la Prisha à partir du Passour de Miloïm. Resh Lakish l'a objecté, mais les Miloïm, c'est Meakev. Par contre, concernant Yom Kippurim, c'est pas Meakev, d'accord? Et comment on peut apprendre quelque chose qui n'est pas Meakev à partir de quelque chose qui est Meakev? Il a prouvé, etc. Et donc, le limoud n'est pas bon. Sur ça, on a rapporté à Hakam, à Rabbi Manna, oui, oui, il avait rapporté comment c'est fait que Rabbi Yohanan, Resh Lakish, pardon, il est objecté ainsi, et que Rabbi Yohanan ne l'ait pas repoussé. C'est pas grave, si un c'est Meakev, l'autre c'est pas Meakev, quand même on peut apprendre, il a rapporté sur ça plusieurs exemples, trois exemples. Voilà la Gemara, où est-ce qu'on s'est arrêté. Demande la Gemara. Ah, Rabbi Shimon ben Lakish, marché là. Minhe meitila. Rabbi Shimon ben Lakish. Alors, la Gemara pose la question, mais toi, la chapitre que tu as marché sur la Yohanan, d'où Bémet t'apprends la prisha de Shiva au Yom Kippourim? Et pour la Gemara, Ke'ada détenait Rabbi Ishmael, comme ce qu'il a enseigné Rabbi Ishmael. Bezot yavo Aaron et la Kodesh. Ka'amur Benyan. C'est quoi Bezot? D'accord? Le même passage dans Yerushalmi, là-bas, on ne rapporte pas son nom de Ishmael, mais dans le Babli, pardon. Bezot yavo Aaron et la Kodesh. Ka'amur Benyan. C'est quoi Bezot? D'accord? Comme c'est rapporté dans le Inyan. D'accord, le mot bezot, comme il dit le Korban Aïda, comme le dit là-bas, comme le l'explique là-bas dans le Bavli, il dit on aurait dû dire baiser ou be'ele, ou bezot, c'est féminin. Bon, alors, bazé bezot, yavo Aaron, ka'amur ba'inyan, comme c'est écrit dans le sujet là-bas. Tu vois, Gmarama amur ba'inyan, et que c'est écrit dans le sujet bezot, mafreshinoto kol shiva. On parle là-bas des Miloïm. Oui, on parle dans le Inyan des Miloïm. Oui, c'est ça le mot bazot, c'est au début de la paracha de Haharemot. Bezot, Yavo, Aaron et la Kodesh, les femmes, etc. Bezot, Kamur Be'inyan, Ma'amur Be'inyan. Et qu'est-ce qu'on a dit dans le Inyan là-bas? Mafrishinoto Kol Shiva. Dans les milieux, il y a bien une Afracha Kol Shiva. Oui, en fait, Kol Shiva. Et il travaille Kol Shiva. Donc on dirait dessus le Shalmila qu'on est en train de dire que le Kohen Gadol, il est en train de faire même les 7 jours la Avoda. D'accord? Pas comme on a dit dans le Yerushalmi, Rachid Clair, il a dit dans le Yerushalmi que c'est Moshe Rabben, dans le Bavli, que c'est Moshe Rabben. Cependant, on verra dans la Moucheni à la fin de notre DAF aujourd'hui, d'accord, que c'est a priori Moshe qui était en veille. D'accord. Bon, en tout cas, je traduis ce qui est écrit ici. En veille, Kol Shiva, Kol Shiva, et on l'entraîne pendant les 7 jours. Avze, même dans Yom Kippourim, Mafrishin Oto Kol Shiva, Ve'ovet Kol Shiva, Oto Kol Shiva. Donc, on le sépare 7 jours, il travaille les 7 jours, et on le prépare dans la Avoda pendant 7 jours. Quoi, les Milouim, ils sont écrits dans le Inyan, d'accord? Dans le Inyan de Harimot, là-bas, dans Bezot. Et là, מכיוון שמיתת בני אהרון אמורה בעניין, ולא מתו אלא במילואים, כמו שהוא אמור בעניין. Répond la Gemara, puisque on parle de mitat Aaron, d'accord, Harem mot shene bene Aaron, et que la mort de Ben Aaron a eu lieu le 8e jour des Milouim, donc on parle des Milouim, c'est comme si que quand dit Bezot, on fait référence aux Milouim. On demande à Gemara, mais si c'est comme ça, on a un souci, puisque Rabbi Resh Lakish, il a été marché sur Rabbi Yohanan. Si tu apprends des Milouim, comment c'est possible d'apprendre quelque chose qui n'est pas Me'akev, Yom Kippourim, à partir de quelque chose qui est oui Me'akev, Milouim? La question, elle se pose même sur lui-même. Oui. Finalement, le Resh Lakish, il n'est pas en train d'apprendre de passer des Milouim. Comment on peut accepter? Et là, la Gemara répond, et là, Kenish Teshama Mila Maksheala. Même le Resh Lakish l'apprend.
il apprend. Ce n'est pas qu'il est contre Rabbi Yohanan. Seulement, il a une question. Il la pose. Ce n'est pas que je pense autre chose, autrement. D'accord, tu as dit qu'on apprend de là. J'ai une question sur ça. D'où moi j'apprends, je ne sais pas. Ben, j'apprends aussi de Milouim, je n'ai pas le choix. Mais j'ai une question. Voilà ce que l'Agma répond. L'Agma propose autre chose. Amar Rabbi Yosa ben Rabbi Bon. Amar de Rabbi Shimon ben Lakish. En fait, le Shakish, il apprend d'ailleurs d'où est-ce qu'il apprend ça? Il apprend de Har Sinai. C'est marqué dans la Torah, Waishkon Kevod Adonai al Sinai. Et l'honneur d'Hachem s'est posé sur le Sinaï. Ma Moshe lo nichnas lifnai velifnim ad shnitkadesh בענן כל שבעה, אף אהרון לא נכנס לפני ולפנים עד שהתרבה בשמן המשחה כל שבעה. De la même manière que Aaron, Aaron, de la même manière que Moshe Rabbeinu, avant de rentrer dans Mahane Shechina, de monter dans le ciel, avec Aviachol, donc, Vaishkon Kevod Hashem al Sinai, comment c'est marqué là-bas? ויכסהו ענן ששת ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. Donc tu vois bien qu'il y a la notion de 7 jours là-bas. La même chose, même Aaron, s'il va rentrer dans Kodesh, dans l'Ifnei Velifnim, dans le Kodesh Kodashim, il faut comme ça une prisha de 7 jours. Donc de la même manière que Moshe le Nichnas l'Ifnei Velifnim, Banan Kol Shiva'a, Aaron le Nichnas l'Ifnei Velifnim, Traba Beshem et Mishha, jusqu'à ce qu'on le oint d'huile pendant, le sanctifier quelque part, pendant Kol Shiva'a, pendant les 7 jours. Alors, bien évidemment, il y a quand même un hilok, a priori, c'est ça la couchette qu'on a vu dans le Bavli, qu'à priori là-bas, c'est marqué 6 jours et le 7e jour, il est rentré. Et nous, on est en train de dire 7 jours et 8e jour, il va faire la voda. Il y a un hilok, a priori, d'accord? On peut répondre que d'accord, on peut répondre que comme dans le 7e jour lui-même, finalement, il a été appelé le 7e jour, donc il y a Mirsat Miyom Hashiveri, un petit peu du 7e jour, alors il y a quand même ce moussak de 7 jours. D'accord? Comme j'ai dit tout à l'heure. Il y a un remez au 7 jours. Peut-être on peut répondre comme ça. Demande à Gemara, al dati de Rabbi Yohanan, la mimitat b'nei Aaron amura b'inyan, ve'lo metu ela b'miluim. Selon Rabbi Yohanan, qui apprend donc des miluim, comme on l'a vu en haut, alors comment on apprend, que vient faire la mita des enfants de Aaron dans la paracha de Yom Kippourim? Puis selon ce qu'on vient de dire, ça va bien. Et Rabbi Yohanan, on ne comprend pas. Qu'est-ce qu'elle vient faire dans la paracha de Yom Kippourim? La mita des enfants d'Aaron. Amar Rabbi Hiya Barba, Bene Aaron, Behal B'Nisan Metu. Et là, on maskir mitatam Yom Kippourim. Tu as raison. Les enfants d'Aaron, ils sont morts le 1 Nissan, le 8e jour des Milouim. Et pourquoi on le mentionne dans Yom Kippourim? Et la mettre pour t'apprendre. שכשם שיום הכיפורים מכפר de la même manière que Yom Kippourim il מכפר על ישראל, כך מיתתן של צדיקים, de la même manière, la mort des tzadikim, eh bien, מכפרת על ישראל. Rajoute le Korban Aïda, et mispalim kalacha. Si tu fais un respect comme il se doit dans la halacha, comme il faut, eh bien, même la mort des tzadikim, elle est mechaperet sur le âme d'Israël. Voilà pourquoi on a mis la mort des enfants de Aaron, donc la Davavio, qui est la mort des tzadikim, dans la page de Yom Kippourim pour te dire que la mita du tzadikim mechaperet comme Yom Kippourim est mechaper. Amar Rabbi Barbina, lama samach katuv mitat Miriam le parashat para. Pourquoi on a juxtaposé dans parashat Choktat la parashat de Paradouma, Efer Paradouma, avec, juste après, on a parlé de la mort de Myriam. Et la mettre à Shikshem, chez Efer Para, Mechapet Israël, de la même manière qu'Efer Para, pour t'apprendre, de la même manière qu'Efer Para pardonne au Am Israël du Hayt HaEgel, car mitatan shel sadiqim, la même chose, mitatan shel sadiqim, oui, eh bien, Mechapet Israël. D'accord? La raison de la question de la Gemara explique le Korban Aïda. Paradouma, ça s'est fait le 2e année. Mitet Miriam, elle s'est fait la 40e année. Ouais, pourquoi on l'a mis à côté de l'autre alors? Voilà comment il explique la force de la question. Très bien. Donc, la Gemara répond, comme on a vu dans le Midrash, que Efer Para, c'est Mechaper, la même chose sur le Maaseh Egel, la même chose, Mitatan shel Sadiqim Miriam, Mechaper Israël. Amar Rabbi Yudan be Rabbi Shalom.
Lama samar katoub mitat Aaron les shibur al-luchot. Alors, il demande, Rabbi Yehuda ben Rabbi Shalom, il demande pourquoi la mort de Aaron, on l'a juxtaposé shivrei luchot, à la cassure des luchot. Alors, la question d'abord, c'est Rabbi Yehuda, où est-ce qu'on a vu que la mort d'Aaron a été juxtaposée au Ashvirat luchot? Explique le Korban Haïda. Donc, d'abord, je vois la réponse de la Gemara, après, on voit comment le Korban Haïda explique la question. La mettre Hashimitatan, c'est-à-dire qu'il pour t'apprendre que la mort de Sadiqim, elle est dure pour Aradosh Baruch Kaviachol. D'accord? Comme quand on a cassé les louchot. Ça, c'est la réponse. Maintenant, regardez donc dans Korban Haïda. Korban Haïda dit donc là, Masmach mitat Aaron shibur louchot, beparashat Ekev ktiv. Dans la parashat Ekev, c'est marqué Ba'et ayi amar Hashem elai pesol lecha. Hashem t'a dit, Hashem il m'a dit, à ce moment-là, Hashem m'a dit, eh bien, fabrique pesol lecha shin louchot avanim, kalishonim. Si tu me parles de shin louchot avanim kalishonim, ça veut dire que les anciens ont été cassés. D'accord? Donc, selon ça, ça veut dire c'est ça, c'est un remez. Même ça, c'est même pas clairement dit, c'est un remez. Ortiv, batre, ou bnei Israël nasumi berot bnei Achan mosera, shammet Aaron. Et après, c'est marqué, shammet Aaron. Après, la Gemara va dire que Aaron, il n'est pas mort à Mosera, il est mort à Horreur, ça c'est la suite de la Gemara. Oui, voilà le premier pirouge de Korban Haïda. Deuxième pirouge qui donne une amie, dirtiv sham, wasim et elochot baron asher asiti. J'ai mis wasim et elochot baron asher, j'ai mis le lochot dans l'Aaron que j'ai fait. Voyez, Yosham, Kachal Tiwani Hachem. Non, le Kachal Tiwani, le mot Kachal Tiwani revient sur quoi? Ka'i al Shivrei Luchot, ça revient sur les Shivrei Luchot. Même les Shivrei Luchot étaient là-bas. Ortiv Batre Miyad, et juste après, donc là on a un peu mieux que le pirouge premier, juste après c'est marqué, Ovnei Israël Nasro, Mibera Shamet Aaron. D'accord? Bon. Donc voilà la force, voilà la question, comment il faut la comprendre, et voilà la réponse. Dosh Baruch, c'est dur pour l'imitat Sadiqim, qui est Shibura Luchot. Ktiv, continue la Gemara, Ktiv Ovnei Israël Nasro, Mibera Bnei Achan, Mosera Shamet Aaron. C'est marqué dans la Torah, Ovnei Israël, ils ont voyagé de Berot Bnei Achan à Mosera. Et à Mosera, il est mort Aaron. Demande la Gemara, Mosera met Aaron, Valo Beora met. Mais il est mort à Aaron. Adaou Dirtiv, comme on voit dans le passage. Voyez Aaron à quoi? Il est mort à Aaron, puis Hachem. Aaron est monté à Aaron, ouais, par la bouche d'Hachem, par l'ordre divin. Voyez Moshe, mais il est mort là-bas. Et là, répond la Gemara. Mais Kevan Shemet Aaron, donc Gemara m'a expliqué pourquoi on a dit qu'il est mort à Mosera. Mais Kevan Shemet Aaron, il sert pour le Nekavod. Quand Aaron est mort, ouais, les Nekavod se sont enfuis, ils sont partis, ils se sont retirés. Les Nekavod ont mérité grâce à Aaron. D'accord? Et après, ils sont revenus grâce à Moshe. Mais à l'origine, on a mérité grâce à Aaron. Voyez Motcham. Pardon. Kevan Shemet Aaron, c'est pour le Nekavod. Et donc, qu'est-ce qui s'est passé? Au Birchoua Kenaanim, les Dgalot Bam. Les Kenaanim, c'est marqué Yishma Kenaanim Melech Arad, comme on va voir juste après. Les Dgalot Bam. Donc, les Kenaanim, ils ont voulu faire la guerre contre l'âme Israël. D'accord? Et on voit où est-ce qu'on voit que les Amnékavod sont partis. Dans ma sœur, Rosh Hashanah, on voit dans la Guimel là-bas, je crois. Et ils sont dans les Dolesh, où ils ont été vus. Les Amnékavod se sont retirés. Juste avant la paracha de Waishma, Kenani Melech-Harad. D'accord? Mais ici, le Louchami, on dirait qu'il explique autrement le limoud. Adaou Dirtiv, voilà ce qui est écrit. Waishma, Kenani Melech-Harad, Yoshev Negev, qui ba Israël derech hatarim, wa ilachim Israël. Demande la Gemara, Maou derech hatarim. C'est quoi derech hatarim? Il n'y a pas un maqam qui s'appelle comme ça. Qui met Atayar, donc, Waishma, Kenani Melech-Harad, Yoshev qui ba Israël, et derech hatarim. C'est quoi derech hatarim? Celui qui leur montrait le chemin. Donc, les Ananekavod grâce à Aaron, et ils sont partis. D'accord? Qui mettent à Tayyar Agadol, le grand voyageur, le Baki, explique le Korban Haïda Mishu Baki Bedrachim, Nikra Tayyar, le grand voyageur, celui qui connaît les chemins. Shioda la Toura Ares, Vanekavod Ayum Arim Laim Aderech Hashem Chuba, comme ça explique le Korban Haïda. Ils ont montré la route. Donc, on parle des Anekavod, le Aaron est mort, les Anekavod, ils sont partis. D'accord? C'est eux qui leur ont montré la route, c'est ça Derech Ha'atarim.
She'atal lahem et aderech ova ou nidgalu bahem. Et donc, les Kénanim, ils sont venus leur faire la guerre. Au Bikshu Israël, à Chazol et Misraïm. Le Ham Israël, donc, ils ont voulu retourner en Égypte à ce moment-là. Venas ou la Chorem Shmona Massarot. Ils ont fait un retour de 8 Massarot, de 8 voyages. Venas Harao Shevet Shel Lévi. La tribu de Lévi, elle a couru derrière eux. Et ils ont fait une guerre. Ouais, une guerre entre Israël. Ve'arad Bimenu Shmona Mishpachot. Sont morts 7 familles. 8 familles. On voit qu'il y a une guerre ça qui dit 7, Rachid dit 7. Mais dans notre Mara, c'est rapporté, ils sont morts 8 familles. Et le Ham Israël a tué de la famille de Lévi 4 familles. D'accord? Explique le Korban Aïda. C'est qui les 8 familles? Regardez le Korban Aïda, 3e ligne. Israël, ils ont tué 8 mishpachot. Ils sont morts 8 mishpachot du Ham Israël. Parce que dès lors, Hashim Ibenim et Hamesh mishpachot, ve'u ba'asara yad Misaïm. Binyamin, ils étaient 10 quand ils sont descendus en Égypte. Et là, on en a énuméré que 5. Donc, il y a 5 qui sont partis. Ve'ehud Mishimon. Ehud a disparu de Shimon, de la tribu de Shimon. Esbon, il a disparu de Gad. Veishua, qui a disparu de la tribu de Asher. Ça fait 8, 5 plus 3, 8. Veyesh Goshtim, et comme ça, les Goretz Rashi, Sheva Mishpachot. Il y en a qui disent 7 Mishpachot. Maintenant, le Ham Israël a tué de Shevet Lévi 4 Mishpachot. Korban Aïda explique. C'est qui ces 4 Mishpachot? Achat Mehen Nekra le Gamre. Une Mishpacha de Lévi qui a disparu complètement. Mishpachat Shim'i. Shim'i a disparu entièrement. Et 3, la majorité ont été décimées. C'est qui? Mishpachat Amrami, Isari et Ozieli. D'accord? Ça fait que 4 Mishpachot ont été, oui, comme on vient de dire, une entière et 4 3 en majorité, et 8 parmi le Ham Israël, ou 7 selon notre Gilsa. Dans Divrei Yamim, je reprends la Gemara maintenant. Dans Divrei Yamim, ça rapportait les Amrami, les Isari, les Hebroni, les Ozieli. Et Matai Hazlo, Mimé David. À quel moment le Shevet Lévi il a repris son essor, sa population? D'accord? Alors répond la Gemara, Bimé David, à l'époque de David. Adaou dit comme c'est marqué dans le Passouk, Yifrach Beyamaou Sadir. Il va pousser, grandir dans ses jours à lui, à l'époque de David, Sadir, le Sadir, Rav Shalom, Adbeli Areya. Korban Aïda qui dit que le Limoud, c'est Rav Shalom, la tribu de Aaron à Cohen, d'accord? Et donc Orev Shalom, Aaron, Pinchas, Velodev Shalom, eux, ils ont amené le Shalom. Donc c'est ça, Rav Shalom. Selon le Korban Aïda, pour eux, on parle des Kohanim, mais dans les Kohanim et les Lévi'im, d'accord? Les Kohanim eux-mêmes viennent des Lévi'im. Donc c'est la Kavala. Yifrach Beyama, à l'époque de David Amelech, sa population, la population des Lévi'im, elle a repris son envergure. Et Amoulou Migaram Lano les Damim Malalu. La Gemara elle revient. Elle dit qu'est-ce qui a engendré toute cette guerre-là qu'on a fait et tous les morts qu'on a engendrés? 8 mishpachot par là, 4 mishpachot de l'autre côté. Migaram Lano les Damim Malalu. Amrou Al Shelo Asinu Chesed Imoto Al Sadiq. C'est parce qu'on n'a pas fait du Chesed pour ce Sadiq-là, en parlant d'Aaron Cohen. C'est-à-dire qu'on n'a pas fait un espèce quand il est mort comme il se doit. Alors qu'est-ce qu'ils ont fait à ce moment-là? Ils se sont assis, ils se sont unis et ils ont fait un espède comme il se doit avec des bons espédim, quoi. Ils ont engendré au Sadiq Aaron à Cohen Chesed et donc Akadosh Baruch Hu a considéré, puisqu'à ce moment-là, ils ont fait un bon espède pour Aaron et Cohen, quand ils étaient à Mosera. C'est pourquoi à Mosera, Akadosh Baruch Hu va considérer qu'Aaron est mort à ce moment-là. C'est à ce moment-là que véritablement ils ont fait un bon espède.
il considère qu'à cet endroit-là, vraiment, il est mort. D'accord? Voilà comment le Yerushalmi explique le passouk Shammet Aharon à Mosera, il est mort, il n'est pas mort à Mosera. Voilà la réponse que donne le Yerushalmi. Point. Là, c'est pas fini la partie d'Agada. Continue le Yerushalmi. Rabbi aussi, Rabbi Hanina Amar, Asrit ha'efa ou michnasayim me'akvim. Matama, ze veze asiya. Asrit ha'efa, que le Kohen ou le Kohen Gadol approche lorsque il commence la première fois de sa vie à faire la avoda, il ramène Asrit ha'efa, ainsi que michnasayim, le pantalon que le Kohen met, eh bien, me'akvim. Ça veut dire quoi, me'akvim? Il les empêche. C'est-à-dire, si tu les as pas mis, tu l'as pas fait, ça empêche la avoda. C'est possède la avoda. D'accord? Très bien. قربان העדה הגיעו מעכבים מכנסיים שאינו כתוב לא בסברה ולא בעשייה ואף לא בפרשת מילואים, אפילו הכי מעכבים. Dès qu'il parle même dans la paracha de Miloïm là-bas, bien qu'on n'en a pas parlé, il faut savoir que c'est quand même Me'akev. Donc on n'a pas parlé de Asri Taïfa et Mikhnasayim, mais c'est quand même dans Miloïm, mais quand même c'est Me'akev. Matama, quelle est la raison, dit l'Agmara? Dans les deux, Zé et Zé, Asiya. Dans les deux, dans Asri Taïfa et de Mikhnasayim, c'est marqué le mot Asiya. Orban Aïda explique, regardez, on me Zé. Yalif, Zé et Zé, Bixela Shawa. Au sujet de Miloïm, c'est marqué Zé Adavar Shetiwa Hashem Lasot. Et dans Asri Taïfa, c'est marqué Zé Korban Aaron Ovanab Yom Mashachoto. Asri Taïfa Solet. Donc Zé et Zé, Miloïm c'est marqué, eux aussi ils sont marqués. Zé Asiya, ça veut dire quoi? Dans Jertiv Bemiloïm, Zé Adavar Shetaselem Nekadesh Otam, waouh, le waouh, Zé, ouais, ça vient inclure les Michnasayim qu'on a parlé au-dessus, dans la paracha là-bas. Donc c'est ça, Zé, Zé, Asiya. Comme ça, il explique le Rabban. Il y en a qui expliquent autrement, et on se contente de ça. Amar Rabbi Hanina, Ve'asita le'Aaron ulbanav kacha. Kol ha'amur בפרשה מעכב. Ce qui est écrit dans la paracha de Miloïm, dit Rabbi Hanina, c'est מעכב. D'accord? Parce que c'est marqué Ve'asita le'Aaron ulbanav kacha. On dirait comme c'est marqué le mot kacha, ça veut dire que c'est מעכב. D'accord? Ve'atcha Kiye Demar. Alors, Kiye Demar, dans le Yerushalmi, Kiye, c'est comme Kimo. Demar, c'est comme des Amar. Ça veut dire que l'enseignement qu'on va voir maintenant, il suit l'opinion de Rabbi Hanina. Comme ça, il faut comprendre a priori. Ve'atcha Kiye Demar, Rabbi Shmuel ben Nachman, Beshem Rabbi Yonatan, Ze Adavar, Ze Adavar, Afilu Qinat HaParasha Me'akev. Même la lecture de la paracha des Miloïm, c'est Me'akev. Tu sais que c'est Me'akev? Il faut lire. Oui, c'est Adafar. Ok, il faut lire, c'est tout. Ou tu vois que c'est marqué. Parce qu'il pense comme Rabbi Hanina. Kacha. Kacha, c'est mashma. Tout ce qu'il y a dans la paracha, c'est marqué. Et Zéadavar, le djibour de la paracha, aussi c'est marqué. Amar Rabbi Yochanan. Quand la makev de Dorot, me'akev kan. Le chol shel makev de Dorot, eno me'akev kan. Ici, alors que Rabbi Hanina, on l'a vu en haut, dire que tout ce qu'il y a dans la paracha, les Miloïm, c'est marqué. Eh bien, Rabbi Yochanan dit non. Tout ce qui est par la suite, ce qui va être dans les Dorot Me'akev, même dans les Miluim, c'est Me'akev, mais ce qui est dans les Dorot n'est pas Me'akev, on va voir des exemples juste après, même dans Miluim, ce n'est pas Me'akev. Agav, dans le Bavli, demain, on verra demain dans le Dalet, dans le Bavli, on verra le contraire. D'accord? On verra que Rabbi Hanina et Rabbi Yochanan, ils pensent le contraire de ce qu'on est en train de dire ici. D'accord? Bon, on voit souvent que dans le Shalmi, par rapport au Bavli, il y a des interversions. On voit souvent ça. À la fin du date de demain ou après-demain. Amar Rabbi Yochanan, Kol ha'makev ledorot ma'akev kan. V'chol shel ma'akev ledorot en ma'akev kan. Ma itlach, comme si tu dis, c'est quoi la nafkamina entre les deux dérotes? Ma itlach. Smicha v'shire damim shel ma'akvin ledorot. Ha'im ma'akvin kan. C'est ça la mahlok. Selon Rabbi Hanina,
même la smicha des Miloïm et même c'est-à-dire de mettre la main sur la tête du Khorban. Oui, la smicha ou bien chez les damim qu'on verse à l'issod misbeach, c'est me'akev, bien que ces deux misvot, la smicha et chez les damim, les dorot, dans le Bet Amirdash, ce n'est pas des choses qui sont me'akvim. C'est miswa min mufhar. D'accord? אבל זה לא מעכב את המיסוע. Alors, Rabbi Yochanan dit, même dans Mirim, ce n'est pas מעכב, parce que ce n'est pas מעכב les dolot. Rabbi Hanina dit non, ce n'est pas מעכב les dolot, c'est quand même מעכב pour les Miloïm. D'accord? Là, j'ai expliqué comme le Marepanim, pas comme le Korban Haïda. Amar Rabbi Hanina, si sous misnefet shel Aharon, je crois que c'est mal vu. Il y a un Hakam, je ne vois plus qui explique comme ça. Bon, ok. Amar Rabbi Hanina. Peut-être tout le monde explique comme ça. Amar Rabbi Hanina. 6 au misnefet shel Aharon, kodem leavnetan shel Rabbanim. Là, je ne vais pas expliquer comme le Korban Haïda, je vais expliquer là comme un Marepanim. 6 au misnefet shel Aharon. 6 ou misnefet, le 6, la plaquette qu'on met là, le chapeau, c'est la fin des vêtements. Eh bien, ça, c'est avant même de mettre la ceinture pour les enfants. Quand on habillait Aaron et ses enfants, d'abord on habillait entièrement Aaron, après on s'occupe des enfants. Comme ça pense Rabbi Hanina. Yehuda Berabi, selon l'explication qu'on va donner, il est cholek sur Rabbi Hanina. Selon qu'on va donner, il n'est pas cholek. Mais selon ce qu'on explique, nous, il va être cholek. Yehuda Berabi, Omer, Vehagalta Otam Avnet. Aaron ou Vanav, c'est marqué dans le Vehagalta Otam Avnet. Tous, tu vas leur mettre Aaron et ses enfants. Aaron et les enfants, tu vas leur mettre Avnet, la ceinture. Donc, tu vas bien que ça ensemble. Pas tout. Tu habilles d'abord entièrement Aaron, après tu habilles les enfants. Amar Ravidi repousse Rabbi, il repousse Yehuda Berabi. Il dit Ada de At Amel le Miswa. Ça, c'est quand on t'a parlé de la Miswa qu'il faut que tu accomplis. Aval et Sivouille. Mais au niveau du Sivouille, ça veut dire au niveau de l'ordre des vêtements. D'accord? Donc, le premier passouk, c'est pour nous dire qu'est-ce qu'il faut faire. Mais quand, dans l'ordre, comment tu vas les habiller, Rabbi Hanina, il a raison. Pourquoi? Donc, ton passouk que tu as amené, c'est pour dire quelles sont les missions que tu dois faire. Mais au niveau de l'ordre des vêtements, arrête, tu vois bien qu'il y a écrit dans la paracha, c'est marqué là-bas dans la Torah, c'est marqué Wayitrav Moshe. C'est marqué là-bas. Wayakrev Moshe et Aaron et Banav, Wayirchas otam bamaï. Et après, c'est marqué Wachakar, Wayakrev Moshe et Aaron, il n'y a pas et Aaron. Wayakrev Moshe et Bene Aaron, Vayal Bishem Kutonot. Comme ça, il faut dire un peu oui. Donc, uniquement après avoir habillé entièrement Aaron, vous allez là-bas dans la paracha, vous allez voir, paracha dans Vayikra, Perek Het, Pasuk, Waouh, Zaïn, etc. Oui. Donc là-bas, c'est rapporté que d'abord on habillait entièrement Aaron, et après, uniquement, c'est marqué qu'on habillait les enfants. Donc, Rabbi Hanina, il a raison. Et qu'est-ce qu'il fait Yehuda Berabi de l'argument de Rabbi dit, la Gemara ne répond pas. Point. Amar Rabbi Hazar. Vous voyez, souvent dans Yerushalmi, il manque le Aleph. On dit directement l'Azar. Amar Rabbi Hazar, Berabi aussi. Pashatulan, c'est-à-dire Pashut Lanu, c'est évident pour nous. Chez Behalouk Lavan, chez Moshe Bekuna Gdola. Que Moshe Rabbeinu, quand il a servi pendant les 7 jours, donc on voit ici que c'est Moshe Rabbeinu qui a servi pendant les 7 jours des Milouïm, les 7 premiers jours. Eh bien, il a servi Behalouk Lavan. Il n'a pas utilisé Bigdei Kuna. Il a utilisé Halouk Lavan, comme on a dit, comme c'est marqué aussi dans Masechet Avodah Zara. Aussi dans Ta'anit. Behalouk Lavan, Shimesh Moshe Bekuna Gdola. Amar Rabbi Tanchum Bar Yuda, Vetanela, c'est-à-dire Rabbi Tanchum Bar Yudan, ainsi que, on a une preuve aussi de la Braïta, d'une Braïta, qui dit la chose suivante.
C'est-à-dire, Rabbi Tanchum, Rabbi Braïta dit la chose suivante. Kol Shivat Yemei HaMiluim, Aya Moshe Meshamesh Bikuna Gdola. Tous les 7 jours de Miluim, Moshe Rabbeinu il servait Bikuna Gdola. Velo Shalta Shchina al Yadav. Il n'y a pas eu la Shchina qui est descendue. Mais Kiwan, c'est la vache Aaron Bigde Kiuna. On voit de là. Aaron, c'est la vache Bigde Kiuna. Shma Mina, Moshe non. Donc selon lui, la Kavana, de là on voit une preuve, comme le dit Rabbi Hazar. C'est la vache Aaron Bigde Kiuna Gdola. Quand Aaron, il s'est vêtu des vêtements de Kiuna Gdola, Veshimesh, et il a servi. Shalta Shchina al Yadav. Il y a eu la Shchina. Point. Matama. Ça veut dire d'où tu vois qu'il y a eu la Shekhinah quand Aaron il a servi. C'est marqué dans le Passouk, là-bas, après le service d'Aaron, qui a Yom, Hashem nir'a alechem. Ouais, qui a Yom, ouais, Hashem nir'a alechem. Et alors, explique Korban Aïda, Velo Amar Stam qui Hashem nir'a alechem. Pourquoi tu dis Ayom? C'est quoi Ayom? C'est quoi le mot Ayom? Pour te dire, grâce à la Avoda d'aujourd'hui de Aaron, eh bien, la Shrina, elle est descendue. Baruch Adonai Le'olam. Amen, Amen. Hazak ou Baruch. Je ne voulais pas te laisser tout seul, Herbert. Mais ça ne me dérange pas, moi je le fais. Je dis que ça ne me dérange pas. C'est très, très bien. Donc demain, Be'ezrat Hashem, Daf Gimel. Be'ezrat Hashem. Mais tu fais tout. Ce soir, on a fait Daf Gimel. Ouais, non, mais dans Yushami, je parle. Yushami commence Daf Aleph. Bon, ce que je veux dire, Manu, simplement, c'est que c'est pas sûr que je puisse suivre tout le temps Fais ce que tu veux. Allez, Kol Tov, Laila Tov à tous les deux. Kol Tov. Hazak. Ah. En train de dire, il n'y a aucune, ni assour, ni motard de se lever pour la tzvira. Il a dit, tu es à côté des amis, tu veux te lever. Non, bon, derrière, se lever. Ok. Je prends un peu pour moi par la chipelle et je garde, et je me faire de la vie. Très peu, le Hamas Tachibet. Oui, on traite bien sûr, je fais comme ça. تعجز ما عملناش الحمص بس pas grave. المركة تعجز ما عملناش الحمص. ها؟ أخبوك
זה היה ההפסק הטובים שהיה לנו מאז שאני עובדת פה ב10 שנים. התקופה הכי טובה בחיים שלי, אבל אני צריכים לקבל דמי אבטלה, ואני חייב את הרחוב. טיולים, גירודים, צריכים ללמוד עליהם. אבל אתם חייבים לתת לו מענק חזרה לעבודה. עכשיו ההכנסה גבוהה לפני אבטלה. ברור מסתכלנו להשתתף בבית. מאוד הרבה, אבל זה של מענק אתם נותנים לו. אל תיתנו לבעלים שלכם להיכנס לאתר הביטוח הלאומי ולבדוק את הזכאות שלהם. בבית. וכשהודעתי, אחרת לא הייתי יודעת, עכשיו במשפחה קולקטיבית כזאת, הייתי הולכת לאמא שלי באיזה חנות. מגיעים לחנות יושבת, תגיד אמא שלי דופקת בזה. אני מתיישבת, תסתכלי. אני אומרת, בסדר, תגיד. מה אני יודעת למזרח תיכון, הכל פתוח למשא ומתן. היינו הולכים לבריכה, עד גיל 12 הייתי צריכה לשקר שאני בת 4 כדי לא לשלם כרטיס, כי עדיין עשיתי חם. עכשיו היינו בריכה, כנראה רואים שם על כל הכיסאות, פה אנחנו יושבים פה, אנחנו יושבים פה, אנחנו יושבים שם, שם הגבות פה מצופים, משפחת מנצור הגיעה לבריכה. ואני כל הילדות שלי גדלתי בצרחות, באמת. יש פה הורים לתינוקות קטנים, אז תקשיבו טוב, אני אומרת לכם שיש לי תינוקות זיכרונות מגיל כמה חודשים, אני מספר לכם בזיכרון מגיל כמה חודשים, סבא שחאדה וסבתא סואן, היו לי 70
אותי על הברכיים, מקפיצים אותי חזק, שרים לי, עכשיו לא רצו לשחק איתי, וככה הם ניסו להרדים אותי. אני הייתי מנסה להירדם מהבתים של השכנים, הייתי שומעת. ורק אני קטנה כזאת קופצת, לא מוצאים על דבר כזה. יודעים מה זה כן? דחלה. הרוס על התחת שלו, גם על זה עוצרים לנו. במשפחה שלי אין זמן לפוליטיקלי קורקט, מה שעולה לך בראש, אתה אומר, אוכלים בעמידה, כי זו משפחה גדולה, עומדים עלינו לכלותנו לנו את האוכל, וזה הצד הלבנון. אבא שלי הוא אשכנזי, הוא רק רצה רוב חייו שכולם יהיו בשקט. מכירים את העדה הזאת? הוא היה יושב בארוחות משפחתיות, של המשפחה הלבנונית, כן? ולא ארוחה. ומתנשא, מחנך את כולם. אבל למה לצעוק? למה אי אפשר לדבר בשקט? ואני לקחתי את הרע משני הצדדים. אני צועקת, דוחקת, מתנשאת ומחנכת את כולם. אני חושבת לאדום הוא בבים הזה, אני נגיד נוסעת באוטו, מישהו עוצר להוריד מישהו לפניי עושה כך, מצפצפת לו צורחת, למה באמצע הכביש? בגלל אנשים כמוך המדינה שלנו נראית כמו שהיא נראית. אחרי 2 דקות אני צריכה להוריד את הילד שלי, עוצרת באמצע הכביש, עושה קק. מצפצפים לי להתנשאת ומחנכת. שנייה. למה לצעוק? בגלל אנשים כמוך המדינה שלנו נראית כמו שהיא נראית. בא לי פעם לנסוע אחרי המדינה, לפתוח לחלום, לצעוק למדינה, לשמה כפרה, היא קדימה, יש לך עוד מלא. בגלל מדינות כמוך, אנשים נראים כמו שאני נראית. אני רוצה. עכשיו במשפחה שלי אני מתחדת, אני היחידה שצועקת. הילדים, יש לנו 3 שעוברים, 3 שאני יודעת. אני מסתובבת כזה שלא עדיפות לבדל בגלל קטע מסורת, כזה כילום כזה, יודעת שאני ממש רדאר. אבל יש 3 בינתיים, והם יצאו תרבותיים כאלה, סבלניים. האמצעית החליטה עכשיו שהיא רוצה להיות צמחונית, שזה מקסים, באמת, אבל באים לסבתא שלי, היא מוציאה 10 סוגי בשר. אני ממש לסבתא על זה הצמחונית. והיא אומרת, אני לא רוצה שתוכל רק בגין ועוד. פרה גדולה רק ביום שישי. אתה לא גדל אצלנו אם אתה לא עושה לחם וסחן. יודעים מה זה? לחם? בשר? סחן? צלחת, בשר בצלחת, זה התבשיל. עכשיו אני גיליתי שיש בעיה בלימודי ערבית. נכון, ילדים הולכים לבית ספר, הם לומדים ערבית שנים. הם לא יודעים מילה. הילדה שלי כזה מצפית אותם, בכיתה ב' למדנו שמות של חיות. מה למדת? טוב. נו, אנחנו אומרים דוב. איך כל זה נכנס לתוך המוח הקטן שלך? מה עוד למדת? ארנב. נו, איך ארנב? וחמור. מה? תתחיל כאן. נו, הם מדברים בעברית במשפט ערבית. עכשיו, מזל שבצבא מקבלים את עוד כמה משפטים, יש נגיד הספור שאני רואה, נכון? וואטם כל העם בטוחה. אני המרודה, היה לי וואטם כל העם בטוחה, בבחת בטוחה. רגע, לחמתי את משוחרר לקריאה. רגע, מה השנתון פה הכי צעיר? ילד באיזה שנה? 85 פעם ראשונה? 89? 96? טוב, 2003 אני לא רואה כבר, בשעות שאני לא רואה אתכם. מה, כאילו זה ללד על שנות ה-70, שנות ה-80, נגיע ישר ל-90. וזה לא סופר לכם, 20 שנה האלה שחתרות לכם? כשאנחנו הגענו למדינה במלחמת המפרץ, בסרטת וסמרטוטים לחים, אפילו לשחרתם בתוך פרדה. לא, למה אני שואלת? כי אני רוצה לדעת אם יש פה חיילים וחיילות שהיו עם טלפון נייד בשירות. תקשיבו, פעם ואת תמינו 400 חיילות. טלפון ציבורי אחד, עכשיו לכולם יש את הפסקה, כולם עצבניות במחזור, עכשיו אם יש לך מדד ויש לך חבר ואלו, מאמי? לא כאב לי בצבא. אם אין לך חבר ואלו, אמא? לא כאב לי בכלל. ויש לי פסקת יותר ארוכות ואלו, אבא, מעולה, ממש טוב, אני ממש מתקדמת, ואני את אמא, אמא לא כאב לי בצבא. עכשיו מתקדמת פסקת אחרי זה אחת, שכבר בשלב של הבכי מתקדמת כזה,
השיחה שלך לא מתקדמת, תזיזי את זה רגע, תגדילי את הנשימה, תגדילי לעשות שיחה, הנה בקשת. עכשיו, אני יכולה לדבר, פתאום היא מגיעה, את יכולה לדבר שעוד סימון, תודה. אני הייתי מתקשרת לסבתא שלי, הייתי אומרת לה, סבתא, היי, זאת יעל, אני רוצה להתאבד. טוב שהתקשרת, מתראות. אני רוצה להגיד שאני מסתובבת שאומרים שנשים מדברות הרבה, באמת. אנחנו לא מדברות הרבה, אתם פשוט לא מדברים בכלל. שאתם עושים מה שאתם רוצים. קניתם את העולם הזה, לא מבינה את העניין הזה, נכנס גבר לחדר, זה פה כולם לעבור לישון זכר. יש לי חברה שדרה שלי ואני מדברת עם זכר, אני אומרת לי, אז מכירה את זה שכל הציצי שלך כואבת, ואתה קבוע, ואתה מתפוצץ מההורמונים, ואתה כזה מקבל לחזור, כאילו, אני באמת, אני לא יודעת, הכי גרוע זה שאני שמתי לב שהאיברים הפנימיים הנצביים שלנו הם בזכר. לא יודע אם זה שד זה זכר, רחם זה זכר. זה היה נעים לכם אם אנחנו מדברים על זה שלכם בנקבה? לא, איזה קטנה, איזה חמודה, אני מתקדמת את קרה? לא, נכון? אתם עושים מה שאתם רוצים, אני באה נגיד הביתה באמצע היום, אני רוצה לנוח רגע, אני אומרת את זה באלף מילים נרדפות. אני עייפה, אני זכותה, אני שחותה, אני נופלת מהרגליים, אני לא רואה בעיניים, נגמר לי הסוס שלי, גמרתי את הסוס, אין לי סוס, אני אישה בלי סוס. ואני לא אומר, מתיישב על השפה נרדם. כשאתם חוסכים עלינו במילים, אני הולכת ברחוב מתנפל עליי גבר, בית מרתח. לא רציתם להגיד. אתה ממליץ לי ללכת לבית מרתחת, שמך הוא בית מרתחת. אתה רוצה שנפתח ביחד בית מרתחת? אני הולכת עוד כמה תדים, הוא מתנפל עליי, כל ישראל חברים. אמרתי לו, שמעת או לא שמעת קודשו? אני מסתכלת ברחוב, אני רואה שאת כל ישראל חברים, אז תדבר, מתי השלב בכם שפעת לבטר מילות פנייה, מילות קישור, מילות נימוס. עכשיו, אתם לא מדברים אחד עם השני. באים לבעלי חברים, ישנו אצלו ערב שלם, אני אומרת לו בסוף, הוא משהו מעריך, הוא אומר לי סבבה. אני אומרת לו, אבל זה לא משהו, אני לא יודע, הוא לא אמר ואני לא שאלתי. אני מסכים שניות שיחה עם אשתו של ארק, אני מבינה שהוא בגד בהם, הולכים לטיפול זוגי, ארק הולך לעבור ניתוח לשינוי מין. אפרופו בגד בה, רציתי להגיד שיש לי רעיון לביטוח חדש, ביטוח בגידות. בגד בה, עכשיו ביטוח. זה ביטוח קצת זין. נכון, ביטוח, את מתעצבנת עליו אחר בגלל מנצפה אותו מהבית, ואתה לא גבר חילופי. אני לא יודעת בדיוק את הדבר הזה קטן, לא משנה, אבל יפני אמין, יש פה תקנה ביטוח בקל, יש פה גלגלו את זה מיליונים, זה שלכם. יש גברים בוגדים בקל, יש לי מושג, אף פעם אין בהופעה שלי גברים בוגדים. אתם מכירים את זה שאישה מדברת, וגבר פשוט הולך. לא יודעת משפט? תורה לי הלכתי בזוגות של שני גברים. מתחילה שיחה, רק שני מוצאים לחדר, שאני יכולה לדבר את השיחה עם בעלי, תנו את זה, הולך. לחדר לחדר. אני אומרת, לאן אתה הולך? אני באמצע משפט. אני אומרת, בסדר, אז כבר 15 שנה באמצע משפט. אין לי שום אינדיקציה לדעת את המשפט הזה גמר, אני יכולה לדעת את מה שנופע, אני רעב. עכשיו אני אגיד את הדברים שאתם יוצאים לנו באמצע המשפט, כי אתם מפחדים שתגיע איזה טענה או איזה מריבה, אתם אומרים, אני מצטע, אני אחזור, זה יעשה רפרש. עכשיו תקשיבו לי טוב, אצלנו אין רפרש. כל מילה שאמרתם מתויגת ותקיעת דברים שיחזרו אליך כמו בומרנג. אני אומרת שבא לי לפני כל שיחה, אמר לי חלק מהשיחות מוקלטות לצורך בקרה ושיפור עקות השירות. אני כנה איתו, עכשיו אני לא יודעת דברים, מחוץ לבית יש לכם אומץ, מלחמות, תכף נחרב בעולם, בתוך הבית כמה אתם מפחדים. לכל כל פעם שמתחילה מריבה, ואני אומר לי, אבל למה נריב עוד פעם על אותו דבר? אני אומרת לו, כי למה לריב על משהו חדש? הריב הקודם היה מצוין, בוא נריב אותו עוד פעם. בדיוק אותו דבר, נגיע לאותה שורה תחתונה, אני צודקת, ואתה קיים. עכשיו אני מתחילה מריבה, אני מתחילה אותו בטורבו. הוא אומר לי, מה זה התחלת מהאמצע? לא לקחת מה להתחמם. אני אומרת לו, לא התחלתי מהאמצע, זה הריב הקודם. איך אתה לא מזהה אותה רק נורא פלנית? היה סתמתי סימנה. אני יודעת בדיוק איפה עצרתי. אני אמשיך מפה כשיהיה לי כוח, שזה בדרך כלל שנייה לפני שאתה נרדם. עכשיו נכון בדיוק שהרבה שנים אתה כבר יודע שהדבר הכי נמצא במריבת העציבה. אני ידעתי לו שאם אנחנו לא נריב מספיק, אני אתחיל לריב מהצד. אין לי בעיה, אני זורמת, אני יכולה עם כל אחד, מי רוצה?
איך קוראים לך? אתה, כן, איתך טובה. יניב, אני מרגישה שמתחילת ההופעה אני מדברת ואתה שותק. אתה מתייחס אליי כאילו אני מובן מאליו, דפקתי בדרך כאילו. אתה גם חל, אז אני אבוא אליך בנרים, בחלבי, כל דוניה בה. ובאסטרת לערי סחר, ואינתי ואינתי קולתי. תתרגם לך את זה? כל העולם נעמד, ורק הקצה שלי יבשתי. ואת תשבי. זה משפט שעובר אצלנו במשפחה, זה סבא של סבא של סבא שלי, היה אומר לסבתא של סבתא של סבתא שלך. כמו שאמרתי, יש לנו 3 ילדים, הגדול הוא לא שאני לדבר עליו בהופעות, הוא אמר לי, אתה רואה, אז מכירים את הגיל הזה, ואני רוצה להיות אליו נחמדה, באים אליו חברים, אני אומרת להם, אתם רוצים לשתות משהו? הוא אומר לי, נראה עכשיו מצחיקה מישהו. לפני כמה זמן נסענו באוטו, הוא נמל כזה שם. אמרתי לו, אני שמעתי שאתה אומר שחשוב לך להנציח את זכר השואה. בעלי אמר לו, אני שמעתי שאתה אומר שהמוזיקה הזאת נותנת לך השראה. הילד אמר לו, אמרתי שאני חייב להיות בבית תוך שעה. אז בקיצור, אני לא מדברת עליו, אני מדברת על הקטנות, בנות 6 ו-9, יש לנו שילדות קטנות בגיל הזה? נכון, ילדה קטנה זה אני מרשה להגיד, ילדה קטנה זה רדיו, זה לא סתם פה. הילדה יש לה סיפורים לא בהתחלה אמצע בסוף, וכל אמצע. ילד קטן הוא חושבת לך בגן, מגיל 3 עד 18, אתה מתחיל איתו 3 משפטים. הילדה, אני שואלת אותה איך היה בגן, אני בורחת, היא רודפת אחריי. אתה יודע, ואני תמיד מדבר, ואתה מחשיב. ואני נחש, על מה את מדברת? על מה את חופרת פה כבר 40 דקות? אתה יודעים את זה, תספר את הסיפור הזה קודם לאיזה חברה. שואלת אותם כדאי להצליח בן אדם מבוגר בשביל סיפור כזה. נותנת את זה לכל הוצאה, עם אנשים שמתעסקים קצת בתוכן, אומרים לך, סיפור לקחת ולזרוק לפח. ובואי אני אגיד לך, גם כל יום אנחנו מדברים על הסיפור שלך, סתם שום עוזר לא להסתכל על זה. וההצגות שאת עושות הצגות מבינות אותם מלאות, מביימות תוך כדי שאת נפלשת. עכשיו בוא נגיד שזה טוב עכשיו, הקהל מתחנן, תגיעו לסוף, תמצאו לזה סוף. מתי כבר יגיע הטוב? עכשיו אני יודעת שלילדים שברקות לפעמים, אני הייתי רוצה שמישהו יקשיב לילדים שלי שיערוך אותם. שיבוא וסופר לנו שורה תחתונה, המיטב, לקט. איזה סבתא שיש לו זמן שתגיד לי, יעל, הילדה אמרה שהיא קיבלה מכה בבית צ'כי של הרגל. חמוד, לפחות לא שרפתי את זה יום שלם. עכשיו הילדה הקטנה היא מפחידה, אני ובעלי מפחדים מהילדה הקטנה. לפני כמה זמן מצא עבודה שהיא עשתה בגן, בפח זבל אצלנו במצפה. האמת לא עושה, באמת, עבודות של הילדים, זה לא צריך לזרוק בפח סבל במטבח, זה צריך לזרוק בפח הגדול בחוץ. עכשיו אנחנו מפחדים ממנה, אמרת לנו, לא, זה אז בתהליך ואני אומרים לה, לא יודעים. אז אמרת, זה תגיד בפח. אז אנחנו אומרים לה, אולי החתול. אז אמרת לחתול, אין ידיים, פתאום יש לה היגיון, כן, זה שפיימת שיניים באה דרך החלון, באה, לוקחת שם, כמה מתנה, יוצאת, סוגרת את החלון. זה נראה לה הגיוני. עכשיו, בכל הגננת, היא אומרת לנו למחזר, אני מבסוטה שלך לקופסאות של כל פליטים ביתים. מחזירה לי את זה בתור יצירות אומנות. אני אומרת לה, אוקיי, ככה אני מתפרקת, תצא לי שולחת לה את זה בחזרה. יש לי בית קופסאות אומנות, עושה כבר 3 שנים מהבית לבן, לא רוצה את הגננת, זה לא תיבת מוח, זה לא שאלה תיבה. קחי את זה. עכשיו ילדים הם חצופים, האדם אומרת לי, אפשר רעיון, אני אומרת לה, קחי לבד, אני אומרת מה, אני אעבר את זה? היא מאיימת עליי, מה העניין שלה? אבל אני לא אגרום גרביים. אני אומרת, תגידי לי, צריך לתת פה אנחנו חיים, הלוואי שהאיום הזה היה תופס, הלוואי שהמנהל גם שמתקשר אליי כל בוקר אמר לי, גברת לבנת לי, מה את לא תזכרי את המינוס, אני לא אגרום גרביים. אני מודה לך, אני גם מפר את התחתונים שלי. עכשיו, מה זה היה היום בתונים של דיבור שאין? נכון? אנשים לא מדברים איתך יותר, הכל כותבים לך, מיילים, וואטסאפים, אסמסים, אתה לא מבין, אנשים שונאים אותך, אוהבים אותך. אני מאחרת לפגישה עם חברה, כותבת לי איפה את, אני לא מבינה אם זה איפה את, אני עולה לה בחברה, אני בדרך, מה אני נופלת, מה אני קוראת, מה אני מנשק לבבות נשיקות, נבות עוגות, כתר, ידיים על הראש, ידיים ככה, אצבעות של בית, חומה, אצבעות שחורה, עכשיו קקי מחייך, מתי אני יודעים, הקקי מחייך את זה, מה שאני אומר שקקי מחייך, עכשיו יש יתרונות אבל בכל הטכנולוגיה הזו, קודם כל שאפשר לחתוך דברים מהר, נכון, היום אפשר להתפטר
באינטרנט, אפשר להיפרד, פעם זה לא היה כל הפייסבוק, אינטרנט, אני נפרדתי ממישהו פעם באינטרקום. נפרדתי, זמזמתי לו, הוא לא ענה, ראיתי שיש לב כחול, זמזמתי שוב, אמרתי לו, היי, זאת יעל, אני רוצה להיפרד, אבל לא עכשיו יש לי טיפית אין לי לעלות. מאז אנחנו ניסינו 3 ילדים. אני חושבת גם להכיר מהר, נכון אנחנו נשאלים את סבא, סבא איך הכרת את סבתא? היינו מקבלים סיפורי פרידה, הסבתא הייתה לו מיה, שלחתי לה מכתב, אחרי 2 היא ענתה לי. הנכדים של הילדים שלנו ישאלו אותם, סבא איך הכרת את סבתא? בעצם לא ידברו ככה, אני אדבר, סבתא. והילדים שלנו יגידו, סבתא הכרת וילדים יש לו תורה לצחיים, עשיתי לו לייק, ראיתי את הנוטיפיקיישן, ראיתי פוסט, נתן לי לייק, עשיתי לו שם, קראנו שם, ראיתי לו סטורי, שפעת הסטורי וככה אמא שלך נולדה. כל השאר הסטורי, תגלו דפים. ואם הם התרבו בכך, הם יצאו לחתן יש לשים ככה. עכשיו, אני רוצה להגיד הרבה מסתלבט על הדור הזה, אני בונה על הדור הזה, אני אומרת, זה הדור שיביא את השלום. הדור שלנו בו מודה אי אפשר יותר, יש יותר מדי דעות, יותר מדי עובדות, יותר מדי השקפות עולם. מה צריך? דור, שלא מכיר את העובדות, אין לו דעות. וגם אם יש לו השקפות עולם, הוא אומר אותם לא ברור. הם לא יכולים להתווכח אותם, לא יבינו אחד את השני, יעמדו על הצית הישראלי והפלסטינאי, ונשאר את הבית הלבן, והישראלי תוך 20-30 שנה תהיה פה אישה, ראשת ממשלה, ילידת 2011, הבת שלי, יעשו עליה כתבה, חייבים לחזור להסדר מדיני, וליד התמונה שלך. 3 רמטכ"ליות יהיו במפלגה, 3 רמטכ"ליות. אתה גם מחליט. נכון עכשיו, השילוב הכי נורא בין ילדים בטכנולוגיה זה הקבוצות וואטסאפ שלהם, של הבית ספר והגן. יש פה הרבה הורים ילדים, מכירים את זה שמתאבד איזה פעילות בטבע, ואז נשלח הוואטסאפ. מי יכול להבין? מחצלת, את הדעת של השתות את ההודעות האלה? נכון, אחרי ההודעה של המחצלת, אוחזת התרגשות בקבוצה והלך היום עבודה, זה כל 20 שנות וואטסאפ. אנחנו נביא מחצלת, אנחנו לא נביא מחצלת. אנחנו נבוא ולא נביא מחצלת, אנחנו לא נביא מחצלת. אנחנו מחצלת לבוא, עכשיו יש אנשים מספיקים, יש להם חיים, וזה פשוט, עסקים להם בחול. פתאום הטלפון שלהם עולה על גדותיו, הם לא יודעים מה קרה שם. הם יורדים 30 קורות במעלית, משלמים $80 על וואי, הם לא עושים חתמת פגישה, הם חסכו. הם עומדים בלובים לחץ בחזה ותפוי שכל באות ערב פתחו שלי, עומדים עם לחץ בחזה ותפוי, אנחנו לא נביא מחצלת, אנחנו כן נביא מחצלת, אנחנו נביא פעם קודמת מחצלת, הם עומדים לחברה מתפטרים, לא רוצה יותר להיות מנכ"ל קונברסטי במחצלות. תגידי, למה אתה מתחתנת? עושה עוד ילד, פחות ילד? אני כאילו כל הזמן. כמה? רזית? תשמעי, הגזם. עברת למשקל? חזרת לעבודה? עברת לג'ים? נראית צעירה לגילך, יפה לגוברך, רזה ליופייך, נמוכה לביתך. תגידי, איך את משלבת ילדים לעבודה? עבודה והפרדה. נראה? מתי? קיבלת? מילאת? נפלט? תראה, אני מכירה אתכם איפשהו. עם ישראל הוא העם הנבחר, ולהיות ישראלי זו שליחות. אם השליחות אינה מגיעה בתוך 40 דקות, אבל מקבלים לכם שום חינם, ועד שיגיע את השליחות, בואו ולפתור את הישראלי.
עכשיו, אוקיי, איפה אנחנו מתקרבים? אוקיי, הפוספטים מועברים בקרונות רכבת לנמל אשדוד, אנחנו מנצלים מצב טבעי באופן מקסימלי. זהו לגבי ים המלח. עכשיו נעבור לדבר על נמצא בדימונה. אם אתה לא שותה היום, לא הספקתי לעשות את מוציא. אוקיי, לפני שנדבר על המפעל בדימונה, אני רוצה שנדבר על ים המלח. הם מסתרעים על קטע של 850 דונם. 12. מי ים המלח מוזרמים דרך צינורות אלומיניום ועושים קולות של על מה רציתי לדבר? אבל לפני זה רציתי להראות לכם סרטון קצר. שאני נברא את המלך, תבדוק אם יוצא לך המפעל המפורסם ביותר בדימונה הוא כמובן קריית המלך הגרעינית המייצרת לפחות בחודש. זו כמות פסיפיקה. עדיין יוצא לחתום במשקל במשך 3 חודשים בלבד ולנקה את האקדמאים שזכאים לחתום במשך חצי שנה. חצי שנה? חצי רגע. לא, יש פה כך באנשים בקר. אני מגיע לכאן. בקר פילוסופיה פרספרטית. טוב, אתה לא מסתכל אני צריך לעבודה. במרכז הרוחני בנגב דרוש פילוסוף, הטיפול ומתמחים בפילוסופיה של כאן. טוב, מה אם לא תהיה חייב לעשות את העבודה בתחנה? בכלל החלקה שלו את העולם התחרות הקטגוריות ששירות יש לדוקטור אביב מבלק על אני מבקש עלינו מלך לחלקים. דוקטור אביב! דוקטור אביב. דוקטור אביב, שלום לכם. אז תעדכנו בבקשה מי יש לנו כוחות. מי יש לנו כוחות? תראה, פיטי. תעקיב אותו. טוב,
film change ça. C'est يضحك الضحك. Ouais. Attends, tu vois الخروج. Donc, moi, je change. ما تمشي. Donc, moi, je vois. Je me raconte quand même. اوكي. Ah, ils me disent tout. laisse J'aime pas. Et alors? Ok. بس اللي خلينا حدش الحق هذا عنده كرب وعنده صحيح أم قسمش الموضوع Bal teknik şeyini bu Netanya.
היה לו בר מצווה של הבן שלו, לגמרי. C'est un acteur, celui-là. Tu le connais? Bah, je ne le connais pas, mais il est venu à la synagogue. Je dis, C'est impossible. Amos Bar. Dis-moi, c'est impossible. Il vient, c'est un acteur, il vient de synagogue. Il dit, il va aller te parler, je peux au ben שלו, et sa bar mitzvah, on ne sait pas c'est. C'est un hébreu, ça. Oui, mais j'ai dit comment. Israélien. Oui, jamais. Oh, il y a Khedmata, c'est un acteur où Il joue au cinéma, il joue. il a sa vie, quoi. En d'autres termes. En d'autres termes. En d'autres charmes. En d'autres charmes. En d'autres termes. En d'autres charmes. J'ai dit en d'autres termes, ça veut dire. Oui, en d'autres charmes. Terme ولا شعم ما كيف. هو شاف راك الميزمو يحبوا يفرحوا في إسرائيل في شكاية يضحكوا ما يضحكوش سي تو يب هاي خليه خليه Tiens, tu veux mettre ce que tu veux. وانا نسيت انا جيت وتخاف وقت فكره كيف تما تجيبوا يطلبوا مشاكل لا هذا يتحدث אבל באותה נשימה, אם בעצם תפקיד, אם אתה חושב שאתה צריך לפגוע בזמנים, אם אתה מוכן לשאת במחיר של הדבר הזה, אז גם הדבר הזה הוא לא תפקיד. כן, יש איזה חופש, פה אני יכול לספר לך, על הפגישת אי-נוחות של הולכת לפני הרעיון. ואנחנו בינואר עושים את הקטע. זאת התקופה שכולנו עומדת בכל דבר, עוד חודש תשתלט על המדינה ונהפוך אותה לרפובליקה האסלאמית, אבל עד אותו רגע התחלנו ברית עם השלטון של השאה, היו מאוד מאוד מקורבים לשעה ולמודיעין האיראני. טוב, זו התקופה, אני מתראה דרך המוסד, אני רוצה הולך להיות ראש מוסד אחר. صفر يعني ואם אתה רוצה, גם עכשיו וגם חומייני עצמו לא ידע כמה מהר ליפול לידיים שלו. אבל באיזשהו שלב שהרגישו שזו הסכנה, בא אליי מישהו חשוב, אמר לי עכשיו אתה שם עליך עניבה וז'קט ובא איתי לפגוש את מלך המלכים, שהאנשע, ותשמע ממנו בבקשה שהמושג יחסל אותי. הבקשה הזאת מגיעה במברק בהוא ללשכת ראש המוסד אחר כך, והוא מכנס דיון בהוא, ואני אצא למודיעין ולעשה לו. אז אחר אומר, דיברנו מברק לגזי, משום שנענות את חומני, מה אתם אומרים? ולפני שאני יכול לענות, זה שיושב לידי, הוותיק ששירת שנים באיראן, מתפרץ ואומר, אל תדאג, תן לחומני לחזור לטהרן, הצבא והצבא לא ייתנו לו לשלוט, הם יחסו. רק השוק מסתכל עליי,
ואני צריך להריש בראש בשבריר של שנייה סרט שלם, להגיד שנצליח מה יהיו השלכות, מה יגידו האמריקנים, מה יגידו הצרפתים, מה יגידו הרוסים, ונגיד שנכשל מה יהיו השלכות, ובכלל מי זה חומני ומה אנחנו יודעים עליו. ואחרי שנייה של הרהור, אני אומר לך כך, אני לא יכול לתת לך תשובה. אנחנו לא יודעים מספיק על חומני, אך אומר, אוקיי, לא הולכים על. אני בונה לאיש, סליחה, לא בבית ספרנו, אנחנו לא שוטרים של העולם, יש לכם בעיה, תעשו את מה שאתם יודעים. אמריקה, עוד חודש הוא משתלט על איראן, וביד האחור, היא ההחלטה שלי, רודפת אותי עד היום. אם יוסי אסבר היה יושב היום מוכח, מה הוא היה אומר לו? לאור כל מה שקרה עם המשטר האסלאמי באיראן מאז שחומני עלה לשלטון וכל הנזק שהוא עשה במזרח התיכון, הייתי נותן תשובה אחרת. לפני כמה שנים, חברים אמרו לי, איזה משטות זאת. אם היה לנו הזדמנות לחסל את היטלר לפני שעלה לשלטון, כמה היינו אומרים שאנחנו לא שוטרים של העולם? נשארתי עם פה פעור בלי יכולת לענות. אני מרשה לעצמי קצת להתפלסף. נגיד שהיינו עושים. ונגיד שהיינו יכולים לחסל את חומני. אם העולם ואיראן היו יודעים מה הצלנו אותה, רביטל. מוש ביטל. כן, אריק שרון הקים צוות לחסל את ערפאת. אני גם באופן אישי למפקדה של יאסר ערפאת, הוא עצמו ברח, אז דווקא היה קל, כשיצאנו למחתרת, אבל זה לא נעשה. תקשיב, אני חושב שהייתה טעות שזה לא נעשה? היסטורית, כן. אם היית מחסל רק את יאסר ערפאת באותה תקופה, להיפרדות בינינו ובין הפלסטינאים, היינו מבינים, כמו שאני משוכנע, שלא נגיע לו. בדיוק, כמו רצח רבין, להבדיל. תראה, עד כמה שאני זוכר, כל ימי חיי לא היו לי צליטות בלב. ניסו אותי כי הייתי שחקנית טובה. ניסו אותי כי ידעתי שפות. ניסו אותי כי הייתי מספיק אינטליגנטית כדי להתמודד מול סיטואציות משתנות ולדעת לתת מענה הולם ברגע נתון. בשביל זה ניסו אותי. טוב, אז איך לקרוא לך בליום הזה? כן. כן? אם עכשיו תקרא לי שרה, במשך 5 דקות אני שרה, אין לי שום בעיה. זה סיפור כמובן בריתי מראש. מי אני באה, מאיפה אני באה. בעצם כל החיים שלך הופכים להיות להצגה. נכון, תיאטרון של חיים. אתה בעצם שחקן תיאטרון, לא בשעתיים הצגה, שבע ותשע, אלא במשך שעות על גבי שעות, שעות וימים. ביום יום המבצעי שלך. אתה צריך לחיות עמוק בתוך העולם הזה. זאת מניפולציה.
ראשונה שאני יודעת מה אני הולכת לעשות. התפקיד שלי הוא לנהל את הכפר, תתלבט. הכפר הזה משמש כיסוי וסיבה לאותם לוחמים לבוא לסודאן. אחד יהיה רופא של הכפר, אחד יבוא לבדוק את החשבונות של הכפר וכו'. דיברת איתי האם אנחנו כמו בתיאטרון, לא קשה, זה היה הרגע שלי על הבמה. יום ההגעה שלי לקהיר, זה היה לי בן זוג. איתי המשימה דרשה שאנחנו נהיה זוג. וזה היה ספורט הזה. שלושים. מה זה עושה לך לשחק סוג שלך? איפה זה לקר? אי אפשר שזה יתערבל. אם זה יתערבל זה רע מאוד. מאוד קל. מאוד. נראה מה יש אחרי זה. שהיה על איזה. טפטוף שציירתי חומה גנרית, חוצה גבול מערבי. يا عم نحبه ما تفكروا תשתי לספרדים. לא יכול שתשתו, Ok. N'hésite pas à tomber sur ce paradis. Oui, Ils étaient, ils ne faisaient rien. Ok. Ça lui a fait la peine. Oui, ok, c'est bon.
אני חושבת שלהיות לוחם זה להיות כאילו והסיפורים תמיד צריכים להיות כמו שאתה מספר לעצמך, למה אתה הולך לעשות, מה אתה הולך לעשות. והסיפור שאתה מספר ומספר לעולם, שלעולם אתה לא מספר. כי אתה תצליח ללמד, ואתה צריך לספר את הסיפור עד הפעם. אתה צריך להגיע למצב, אתה מסתכל את הסיפור, ותבין כמה אתה הולך, את הדברים שאתה עושה, נפלטים בעיניים של מי שמסתכל, ומסתכל, אומר רגע, ולבדוק מה נראה לעשות, כן, ברור. תראה, אם הייתי מסתכל, לא יודעת, להיות מרתק בסרטון, לא כדאי. Super. J'ai l'impression qu'elle était déjà, elle, c'est une femme. C'est elle qui l'a engagée à l'école, on va voir. Il est quand même ça. Sûr et certain. Ici. עבודה בעצם הייתה על פני רוב אירופה. הרוב השבוע נמצא בבית. Je peux arrêter, il m'a dit, on ne peut pas mettre force ce soir toute la nuit. ובעצם באותה נשימה אתה עסוק בעבודתך, אתה לא בדיוק בזהותך, ולשמור על הפרדה טוטלית בין שני העולמות של משחק התיאטרון מצד אחד, כי אתה בעצם שחקן תיאטרון לא בשעתיים הצגה של 7-9, אלא במשך שעות על גבי שעות, שעות וימים. זה באמת תיאטרון, זה לא בדיוק תיאטרון במובן הקלאסי של המילה, אבל זה, הייתי אומר, מערכת משחק שיש בה תפקידים, כל אחד יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות, יש לך one shot לעשות את ההצגה הזאת, ואתה צריך להיות משוכנע שהווליום של המשחק של X עם התזמון של הכניסה לתמונה של Y עם העלאת טקסט כזה או אחר, בסופו של דבר יגיע למטרה שהקהל ימחא כפיים, במרכאות שמאלות ומטופלות, ואתה תקוד את הקידה, דהיינו, השגת את מטרתך.
רבי דגן. לא, הוא אמר לי, ראש המוסד שהיה. ראש quoi? ראש המוסד, הטיל לו על לתת במוסד. גייסו אותי כי ידעתי שפות. גייסו אותי כי הייתי מספיק אינטליגנטית כדי להתמודד מול שפות ולדעת... הוא מונגז'ה, לגיוס לצבא, התגייס לצבא. אנגאז'י, גיוס, ça veut dire... גייסו אותי כי הרבה יותר קל לפעמים לגבר ואישה לעמוד בפינת רחוב מאשר לאישה לבד ולגבר. בשביל זה גייסו אותי. תמר. משוחרר צבאי, בסדר, pas trop mettre comme ça, me casse התאים לי למה שאני ראיתי את עצמי במראה, הסתכלתי במראה, אבל רציתי לראות את זה. ביקשו שאני אבוא לרעיון, היה לי רעיון קצר, אני בחורה שהייתה די יפה, מה שגרם לי מאוד לרצות להיות בארגון הזה. מהר מאוד הלכתי לסוג של מבחני אישיות, לראות האם אתה אישיות או בן אדם שמתאים בסוג עבודה של להיות סוכן חשאי. שירות שלך בעצם, שירות מיחידה מובחרת כמו סיירת מטכ"ל או שירות מובחרות אחרות, אין להם שום קשר להצלחה שלך בתור שנמצאים במוסד. אחד הלוחמים הטובים ביותר שהיו לנו כל הזמנים היה טכנאי בלונים בחיל המודיעין. שירות ביחידות, למשל כמו בחיל האוויר, בחיל האוויר זה אפילו חיסרון. אנשים שגדלו בתוך מסגרת מאוד מוקפדת. ולכן היכולת שלהם לחשוב בצורה פתוחה ויצירתית מוגבלת, אני רואה שהאשליה שלו יהרוג אותי במקומות זה. אתה צריך להיות מאוד לא מרווח, מאוד יצירתי, אבל אסור לך להיות פסיכי. זה נכון שרוב האנשים שהם על גבול המובחרות הם הרבה יותר יצירתיים, באומנים הכי גדולים שהיו בעולם, הם היו פסיכיים. זה ארגון כמו שלנו לא יכול לעשות את זה. ולכן אתה צריך למצוא את אותם אנשים שיש להם גם את החופש, את הדמיון, ויודעים להפליג למחוזות אחרים, אבל באותו זמן הם קבועים מאוד ויודעים למה הם עושים את זה. אני גדלתי בעיירה קטנה אירופאית, צרפת מאוד שמרנית, גדול בבית ספר של הגמנות, הקמורות, תחושה של מקום שלעולם לא ישתנה, תמיד דאגו לתת לי להרגיש שאני נטע זר, ידעו לשאול תמיד במצב של קונפליקט בין ישראל לצרפת, איפה השייכות שלה, איפה הנאמנות שלה. בשנת 70 החוק בצרפת השתנה, והעבירו את גיל הבגרות מ-21 ל-18, אמרתי, מסתר את זה, ביי ביי, לקחתי מזוונה ועליתי. זאת המקום שלי. ידעתי מה אני רוצה, ידעתי מה אני לא רוצה, ומתחילה חיים נורמליים לחלוטין, עד שיום אחד אני מקבלת מכתב מהלשכה לשיתוף פעולה בינלאומי. הגעתי לחדר שולחן וגבר, הוא אמר לי, אם אני אגיד לך שיש תפקיד שהטייסים שלנו לא יכולים למלא, שהצנחנים שלנו לא יכולים למלא, ואת יכולה למלא אותו. מה היא אומרת? זה להיות העיניים של המדינה מעבר לחצי הגבול. היית רוצה? כן. לא חשבת לרגע על הסכנות? לא. והיום היית מחליטה אחרת? לא. טוב, אז איך לקרוא לך בביום הזה? כן. כן? אם עכשיו תקרא לי שרה, במשך 5 דקות אני שרה, אין לי שום בעיה עם זה.
בתיעודי אהבתי כל מיני ספרי מתח, פשע. אגתה קריסטי, ערכתי בערך לכל החברים שלי את כל הסרטים, כי על הסצנה השנייה כבר ידעתי מי הרוצח. אני אוהבת את האלומות, אני אוהבת לפתור את האלומות, אני אוהבת להיות חלק מתאלומות. זה היה ב-1970, הייתי בארץ, הייתי מאוד מאוד מבולבלת, נרשמתי ללימודי ערב של הטכניון בניתוח מערכות ותכנות. הושיבו אותנו בכיתה שלפניי, יושב גבר מאוד נאה, העונה באמצע החורף, כולם לבנוונים, הגבר שזוף. טוב, התחילו הלימודים, ואחת בתקופה, הבחור היה נעלם, וחוזר אחרי שבועיים, עוד יותר שזוף עם חיוך מצד לצד, מרוצה מבסוט, וממש אניגמה. זה כבר היה בפעם השלישית או הרביעית שהוא חזר, לקחתי עיקרון, חידדתי את העיקרון, המשפיט הכי טוב שיכולתי, באתי אליו פה, לעורק, אמרתי לו, תשמע, אין לי מושג מה אתה עושה, גם אני רוצה. וכך הגעתי למושג. סוכנים, תושייה, אילתור, אומץ, מי שיותר מדי נפסל, כי בן אדם שהוא נועז, אמיץ וחסר פחד, לא יודע לקרוא טוב את השטח, לא יודע מתי מתקרבת סכנה. צריך להיות מצד אחד איש אמין, ערכי, מוסרי, מהצד השני, להיות יכולת בסיטואציות מסוימות, להיות מישהו אחר על פי מה שהוא צריך באותה סיטואציה שהוא נמצא. ולכן השילוב הזה, שתי התכונות האלה, קשה למצוא אותם באותו בן אדם. באופן עקרוני, לא שאתה בן אדם ישר וערכי, כמו שאתה נוכל. קשה מאוד להיות בן אדם ישר וערכי, ובאותו זמן להיות גם נוכל על פי הצורך. ביום יום המבצעי שלך. אתה צריך לחיות עמוק בתוך העולם הזה, לפעמים לאורך זמן, זאת מניפולציות שלא היית עושה בעולם האמיתי שאתה חי. זה המשחק. זה קשה כל כך למצוא לוחמים. לכן אחד מ-1000 מתאים. הייתה במהלך ההכשרה התייחסות לזה שאת אישה? תראה, אני באתי אחרי 68 מצרפת שבנות שרפו את החזיות. זאת אומרת, התדמית של הבחורה הצרפתייה של אותם שנים עוררה שאלות לגבי נוצרנות ונכונות לשחק בגבולות ועד כמה אני אהיה מסוגלת לעמוד במשמעת. מצד אחד לא רוצים להפוך אותי לנזירה, מצד שני לא רוצים שאני אסתבך. היו נקודות במהלך ההדרכה שפשוט החליטו לפנות אותי בעניין הזה. היה לי חבר וביקשו ממני להיפרד ממנו. היו צריכים לבדוק את היכולת שלי לקבל מרות, דבר שהוא לא מובן מאליו בכלל, ולעמוד בפני המילה שנתתי שאוקיי, אני נפרדת ואנחנו לא נפגשים. זה מאוד לא מצא חן בעיניי, אבל הייתי מאוד נחושה בדעתי. בתור מי שהיה בראש המערכת המוסד, עד כמה היית מעורב בחיים האישיים של הלוחמים? אני אספר לך סיפור על אחד האנשים, הוא לא אגיד לך מי. והיה דמות מפתח באחד המבצעים ברמת ה-IPM. הוא בא אליי ואומר, שמע, אני צריך לנסוע ל3 ימים בחוץ לארץ. אמרתי, כן, אתה יודע, יש מבצע, אני חוזר. הוא מצלצל אליי בחוץ לארץ. הוא אמר לי, אני נורא מצטער אפרים, אני לא יודע. מה יש? מצאתי את אהבת חיי. ואנחנו יוצאים עכשיו על קטמרן, ושם זה, אמרתי, אבל, אתה יודע, יש מבצע, אני מצטער, אני לא יכול. והנחתי את השופרת, 2 בלילה זה היה. היא הדסה אומר לי, מה קרה?
וכתב לבן כסי, ודחיתי את המבצע, ולא דיווחתי לראש המוסד. כאילו הייתי מדבר לראש המוסד. ראש המוסד היה חייב, לפי דעתי, לא רק שהוא יפסיק להיות מורה במבצעים האלה. וכל עם ישראל היה צריך לחכות עד שהוא יסיים את לא הייתה לי אפשרות פתאום למצוא מישהו אחר. זה סוג של דברים שאתה מתמחה בהם מאוד הזמן. לא היה לי מישהו חליפי לתעשייה. קיבלתי החלטה נכונה לדעת? מה? אם זה הצליח. זה המבחן, אם זה הצליח? אולי זו הייתה החלטה שגויה וזה הצליח. לא אגיד לך. Pourquoi il dit non, je te dirai? Des choses qui ne se disent pas. אני יודעת, je vais apporter le téléphone ici, j'ai un סכין בין השיניים והג'יימס בונד עם הכלי נשק המקופלים. הדבר המסוכן ביותר שיכול להיות זה אם יתפסו אותך עם נשק בארץ שבה אתה לא אמור להסתובב בה. ולכן אתה לא תסתובב עם נשק. הנשק שלך זה הזהות שלך, זה הסיפור שלך. אין לך נשק כזה. בסרטים, חיי לוחמים והסוכנות שהיינו מאוד זוהרים ומאוד במציאות. זה נכון שיש פיקים מטורפים, יש רגעים בלתי נשכחים, אבל עד שמגיעים פיקים, זה אומר מאוד עבודה מאוד סיזיפית ומאוד אפורה ומאוד קשה. אתה יכול לשבת לפעמים 4 ימים מול פתח של בניין משרדים ולחכות שיצא ממנו אותו בחור מזוקן שאתה מחכה לו. אין לך יכולת לעשות משהו אחר. אם אתה תזיז את העיניים מאותו בניין, תספס את הבחור המזוקן שאמור לצאת מהם. זאת המציאות. המציאות זה לא ג'יימס בונד. יש את הקטע של ג'יימס בונד, אבל קטע סוף קטן. בסוף אתה יכול לעבוד שבוע בשביל אקט של 10 דקות. אבל אתה יודע, כמו על אתם דוגמאות, אבל יש הרבה דברים שכדאי לעבוד שבוע בשביל 10 דקות. החיים שלי התחילה במלחמת יום. הייתה ממש תחושה מאוד פחד אמיתי של חורבן בית. במצרים שהיא עדיין תפקיד במצרים. אני חוזרת לאירופה. בפרק זמן של התארגנות ובניית, כי כל פרק הזמן שהייתי בארץ, כל קשר ליהדות, כל קשר ליהדות, כל קשר לעברית. טוב, זה תמונות של זמנות הערב של שנות ה-70, בהן השתמשתי לעתים. מי בחר את עצמאות הערב? המפקד. כן. הלכנו לעשות קניות, 3 סמלות. טוב, זה היה במטוס, היציאה לטיעון המשימות. זה יום הולדתי ה-22. כן. זה היה לי בן זוג. איתי כי המשימה דרשה שאנחנו נהיה זוג. כן. וזה היה סיפור חיפוש? 3 יום הערבי לקהיר. אני עם אותו חבר, והוא רוצה להראות לי קצת את העיר וקהיר בעיניים, ולקח אותי לסהרה סיטי. סהרה סיטי. אוהל גדול, מוזיקה, אוכל, רקדנים בבטן. הוא היה תקופה מסוימת לפניי לפני שאני הצטרפתי אליו במקום, ואני
ככה על הקצב עם הרגל ועם היד על הרגל. בשבילי זה היה סימן שכבר היה חלק מהתרבות הזאת. לי זה עוד היה זר לגמרי. אני משחקת דמות מסוימת. אני משחקת בלונדינית במשפחות. הבלונדיניות זה דמות שטחית, שכל מה שמעניין אותי זה קצת ספורט וקצת יחס חיי חברה, וקצת ללמוד ריקודי בטן, זה טוב לחיבור לתרבות המקומית. מאוד ברור לי מה אני משדרת, מה אני רוצה שיקלטו, כי השתיים שירסנו על מי אני, מה אני, צריכות להיות מסוגלות לתת לעצמם את התשובות לשאלות שלהם, בלי שיצטרכו לבוא לשאול. ביום שיבואו לשאול אותי שאלה, סימן שאני נשארתי בגדול. הסיפור כמובן בניתי מראש. מי אני, מה אני, מאיפה אני בא. יש תמיד פרטים קטנים שאתה לא יכול חיים שלמים לשנן אצל מישהו אחר, אם אמיתי או לא אמיתי. אתה צריך להמציא איזה חיים. אבל תמיד יש דברים שחסרים. אתה מתמודד עם זה ביום, זה הופך לאופסים שלך. תשים לב לדברים, להיזהר, לא לדבר, לא להסביר שום דבר. בעצם כל החיים שלך הופכים לזה הצגה. נכון, זה התמוד של חיים. אז תראה, בן אדם שלא נהנה מהמשחק, אז זה לא מתאים לו מן הסתם. מי שנהנה מהמשחק, אני זוכרת שעליתי בפעם הראשונה במטוס לבד, להגיע לחתום בפעם הראשונה. אתה עולה על מטוס, מוקף בדברים מוסלמים עם גלביות כאלה, והם מסתכלים עליך, ואתה מסתכל עליהם, ואתה יודע שאין להם מושג שאתה בכלל מאיפה שאתה מגיע. חשבתי לי במטוס, הסתכלתי על סביבותיי, ומאוד נהנית מהמצב הזה. Il a joué, non, il a joué à Londres.